להתחבר ולשמוע את חבר הכנסת מוסי רז. שלום מוסי. שלום נווה. תגיד, איך אתה עם זה שהקואליציה שלך מפעילה נגדכם את סעיף 98? תשמעי, זה לא נעים, אבל זה סעיף טכני. הבעיה שלי לא שהיא מפעילה את סעיף 98. הבעיה היא שממשלת ימינה היא הממשלה הימנית בתולדות ישראל, שמחוקקת עכשיו חוק אזרחות בעייתי אפילו יותר מקודמיו, וזה מקשה עלינו מאוד. זה מה שמקשה עליכם? אתם מוכנים לעשות שרירים מול הקואליציה שלכם על החוק הזה? איפה הייתם בחוקים אחרים? איפה הייתם בתוכנית של ליברמן שהרגיזו אתכם? למה דווקא על זה? הייתי היום בבוקר בוועדת העבודה והרווחה של הכנסת, שדנה שם בתוכנית של עסקת החבילה, ושם איבדתי דברים מאוד מאוד ברורים. הסיעה שלנו דורשת להעלות את שכר המינימום יותר ממה שיש בתוכנית, יש את זה גם בתוכנית. אנחנו פעילים בהרבה מקומות ובהרבה ועדות, ואני חושב שפעילים מאוד. תצפי בדיונים בוועדת העבודה והרווחה ותראי שהסיעה שלנו הייתה מהפעילות יותר, לא מהפעילות פחות. אבל בחוק הפנסיות נשברתם מול גנץ. גנץ סיים כשידוע לעליונה. תראי, אפשר להציג את זה כך, אבל אפשר גם להבין שיש כאן ממשלה מיוחדת שיש בה 8 סיעות. ערבים, יהודים, ימין, עוד ימין, קצת שמאל גם, וחילונים, דתיים. ובממשלה כזו, זו ממשלה של פשרות. ברור לי לגמרי שבממשלה הזו אני אתפשר כל יום וכל שבוע ואקבל הרבה דברים שאני לא רוצה. אבל כל פעם שזה קצת קשה לי, אני מסתכל על האלטרנטיבה ואני מתמלא תשוקה לתמוך בממשלה. אבל תגיד, יכול להיות שלכם יותר קל לעשות שרירים לילד שקד מאשר לבני גנץ? כי הוא יותר קרוב לכם אידיאולוגית, הוא מכחול לבן, הילד שקד מימינה. אז אתם מוכנים ללכת למלחמה ראש בראש עם הילד, אבל מול בני גנץ אתם חוששים קצת. אני חושב שאם תבדקי מאז כינונה של הממשלה הזו, כמה פעמים התבטאתי נגד המדיניות, לא נגד בני גנץ האיש, אין לי טענה נגדו, וכמה פעמים התבטאתי נגד המדיניות של הילד שקד, תראי שאנחנו הרבה יותר תקיפים וביקורתיים בביקורת שלנו כלפי בני גנץ, מאשר כלפי הילד שקד. אני אגב בכלל לא בטוח מי משניהם הוא יותר ימין, אני ממש לא משוכנע בשאלה. בני גנץ הוא ימני כמו הילד שקד? ממש לא. בדברים מסוימים, אבל אני לא יודע להשוות, משום שהיא לא שרת הביטחון, אבל במדיניות של הממשלה בשטחים הכבושים, זו ממשלה ימנית מאוד. תגיד, מה ההסתייגויות שהגשתם? תן לי שניים-שלושה סעיפים מתוך ההסתייגויות שלכם. תראי, ראשית יש שם סעיפים מאוד מאוד מסובכים וכתובים ברישול רב. לאחר, אני הייתי בישיבות הוועדה, לאחר שהוכח שאין בחוק הזה שום צורך ביטחוני. אגב, עובדה, 8 חודשים החוק הזה לא בתוקף, ובמקום שבשנים הקודמות נכנסו מאות אנשים בשנה, אישרו שהייה, לא אזרחות, כמו שאנשים חושבים, ל-70 איש, כן? על בסיס איחוד משפחות, זה לעומת 200,000 שבאים לעבוד. אז הוכח שאין בו שום צורך ביטחוני. מי שאומר לי שיש בו צורך ביטחוני, שווה לזה שאומר לי ש2 ועוד 2 שווה 5. לאחר שזה הוכח, אנחנו באנו ונגענו בסעיפים עצמם. לדוגמה, את יודעת, נווה, יש סעיף שאומר שאם יש מועמדת, נאמר, לאיחוד משפחות, לקבל אישור שהייה, לא אזרחות בישראל וגם לא תושבות, אישור לשהות עם בן זוגה בישראל, והשב"כ קבע שאין נגדה שום טענה ביטחונית, וגם השב"כ קבע שאין שום טענה ביטחונית נגד הוריה, נגד אחיה, במקרה כזה אני מניח שאין לה ילדים, אבל השב"כ קבע שנגד אחד הגיסים שלה אין טענה ביטחונית, הוא גם איננו מחבל, אבל יש חשש שתהיה ממנו טענה ביטחונית, אפשר לפסול אותה.
תגידי לי, זה רציני? מדינה נורמלית כותבת דבר כזה בספר החוקים שלה? אז מי דמוקרטית? אני כבר לא מצפה לדמוקרטיה. נורמלית, שיודעת לכתוב, שיודעים קרוא וכתוב. דבר כזה כותבים בספר החוקים, לדעתי, בשום פנים ואופן לא. את יודעת שכתוב שם, שאם כן. באזור שגר אותה מבקשת, עלולה להיות פעילות נגד ישראל, אז אסור לבקש לאשר לה מבקשת. אבל חבר הכנסת רז, זה אולי מקרה חריג, אבל דיברת קודם על השב"כ, אני מזכירה לך שראש השב"כ אמר לה שרה שקד ש-40% ממי שנעצרו במהומות בנגב היו תוצר של איחוד משפחות. אתה לא יכול להגיד שאין שום השפעה להיבט הביטחוני. לא, אני אומר שאין שום השפעה להיבט הביטחוני. אני שאלתי בוועדה שוב ושוב ושוב האם יש דוח כזה או האם יש נתונים אחרים על הנושא הזה, ונאמר שאין נתונים על הנושא הזה. אז או שראש השב"כ אמר לשרה שקד משהו שאסור לחברי הוועדה לשמוע, אולי, או שהיה כאן איזשהו צינור, איזשהו טלפון שבור כזה, שנתונים הועברו בצורה לא נכונה והפכו למשהו אחר ממה שהם באמת. אבל ההוכחה נווה שאין כאן שום שאלה ביטחונית. אני אמרתי בוועדה, כן. אני בעד שיינתן אישור שהייה בישראל רק למי שאישר לו השבק. אבל האחרים, למי שאישר השבק יינתן, הוא כן. לא יפסל. כמובן זה נדחה, זה לא החוק, לא על זה מדובר החוק. שאלנו בוועדה מתוך הפסילות, אגב, הילד שקד בתפקידה כשרת פנים, בינתיים רק 3% מהבקשות אושרו, אצל שר הפנים הקודם זה היה כנראה 55% מהבקשות, בהנחה שאין לו לוקחת הנחה נמוכה. אצל אריה דרעי זה היה 50... כן, זה... וואה. בהתחלה נמסר לנו על ידי משרד הפנים 70%, ואחרי שיומיים הם תקנו ל-55%. 55 מול 3. שאלתי, אוקיי, לגבי החצי האלה שסירבו כן. לגביהם, וגם לגבי ה-97% של שקד, כמה היה מסיבות ביטחוניות? אין איש שם שיודע להגיד את התשובה. אז תגידי לי, זה רציני? מונעים מ-70 איש להיכנס לישראל לצורך כן. איחוד עם בחירי ליבם, אבל 200 אלף מאפשרים כל יום לבוא לעבוד, וטוב שמאפשרים. כן. אבל מה זה 70 מול 200 אלף? זה מה שמסכן את ישראל? באמת, זה לא רציני לטעון את זה. חבר הכנסת מוסי רז מרץ, תודה רבה לך.